1-2-3 דיאט היא תוכנית לבריאות וירידה במשקל שפותחת על ידי צוות מומחים מודעים שעשה פורמולות ייחודיים על פי רפואת הרמב״ם וצמחי מרפאי סין שעשה פורמולות מיוחדות שמסייע בסילוק רעלים בגוף מהדק, מהגס, כבד, סילוק שומנים טרנס בגוף, אספקת כל אהבות המזון, תחושת שובע, תרגיש המון אנרגיה, ירידה במשקל קלה ועקבית. תוכנית שלנו 1-2-3 דיאט היא תוכנית כוללת שאלון בריאות, תפריטים, תמיכה אישי ותמיכת מנטלי על ידי תזונאים מובילים של חברה שלנו שיהיו איתך בקשר כל התהליך ירידת במשקל. הפורמולות ייחודים, יהודים, יש לנו 3 סוגים של תוכניות ירידת במשקל. פי 8 עד 8 קילו, פי 12 עד 12 קילו, פי 18 עד 8 שנים ילדתי את הבן השלישי שלי, בתהליך הזה עליתי 30 קילו. הייתי בתוספת נפח משמעותית, זאת אומרת 22 קילו יותר. אנחנו פיתחנו פה תוכנית שהיא תוכנית מנצחת. אנחנו מאמינים שבעצם תהליך של ירידה במשקל מורכב מסדרה של ניצחונות יומיים. מה שקיבלתי בעצם זה חיים חדשים. במהלך 4 החודשים הללו ירדתי 22 קילו, נכנסתי לכל חנות. ופשוט לקחתי מה שבא לי. זה היה השיא. מי ששומע ורואה, שלא יעסס, שיבוא ויעשה, כי זה המתנה הכי גדולה שאפשר לתת, שאפשר לקבל, שאפשר לחלוק. בכיף.